התלמיד נפרד ממשחקים, שעשועים ומכשירי ספורט, ומכין עצמו לקנות תורה ודעת בשנת הלימודים החדשה. אומר ראש העיר תל אביב יפו, מר חיים לבנון. בני תל אביב יפו היקרים, הנני מביא לכם ברכה לשנת הלימודים החדשה, שנת תשי"ט, שנת היובל של תל אביב, יובל ה-50 של העיר. יום פתיחת הלימודים ברשת החינוך העירונית הוא יום חג לתל אביב כולה. מערכת החינוך של העירייה, הגדלה והולכת משנה לשנה, מקיפה בשנת הלימודים החדשה למעלה מ-80 אלף תלמידים. תל אביב גאה על רשת החינוך שלה, המתחילה מגני הילדים ומסתיימת באוניברסיטה העירונית של תל אביב. בקצב מוגבר פועלות המכונות בבית החרושת פרידמן ירושלים, ביצור תנורים לקראת עונת החורף. כל חלק וחלק נבדק בקפדנות כדי להבטיח טיב מעולה ואחידות המוצר. מהנדסי פרידמן תכננו מנגנון ביטחון מיוחד, אשר רק תנורים אלה מצוידים בהם. השנה יש לכל תנור מיכל גדול, שקיבולו מספיק לבעירה של 36 שעות. כדי שלא יהיה צורך להתכופף, הותקן השסתום לכיוון הלהבה בחלק העליון של התנור. כל תנור פרידמן נבדק היטב לפני עוזבו את בית החרושת. משפך לסינון הנפט מצורף לכל תנור. סמל זה, סמל פרידמן, מבטיח תנור מעולה, הנותן בטיחות, נוחיות ואיכות. כמחצית ממספרם של אזרחי המדינה הם נשים, ואין לך אולי מדינה בה השתלבה האישה במערכת החיים, התרבותיים, המדיניים והכלכליים, כשוות זכויות לגבר, כמדינת ישראל. תמצא אותה בכל מקום, במפעלי חרושת ותעשייה. במוסכי מכוניות. על גבי הטרקטור, ברשת החינוך ובשירותי הרפואה. ויש כמובן מקצועות שהם מיוחדים לאישה. אך יחד עם זאת צופיה האישה בישראל הליכות ביתה. ממערכת הבחירות נותרו רק הבלונים והכרזות מכל עבר. מדינת ישראל נוהרת ברכב וברגל אל הקלפיות כדי לקבוע את דמותן של הכנסת והרשויות המקומיות לארבע השנים הקרובות. יושב ראש ועדת הבחירות הארצית, השופט אגרנט, משכים להצביע כדי שיוכל להיפנות אל עבודתו ברחבי הארץ. ראש הממשלה ושר החוץ, מר משה שרת, הקדים אף הוא לקלפי והצביע בעקבות רעייתו. ונשיא המדינה, שבאף הוא בלוויית רעייתו, הצביע באפירו חתימה טובה. מר ישראל רוקח מצביע בלוויית רעייתו בתל אביב, ואף גולדה מאירסון, המועמדת לראשות תל אביב מטעם מפא"י, מצביע בעירה. המוני המצביעים פשטו על למעלה מ-2,000 הקלפיות ברחבי ישראל ומילאו את חובתם האזרחית. הצביעו במחנות הצבא, הצביעו במעברות, והצביע גם זקן ישיש זה המקווה להצביע גם בעוד 4 שנים, כשתוצאות בחירות אלה תתיישנה. יצאנו לראות מה עושה תל אביב בשעות הקטנות של הלילה. חלק גדול מאזרחי הגדולה בערי ישראל מעדיף את בתי הקפה. אחרים אוכלים סטייק ברחוב, אך תמיד אפשר ללגום ספל אספרסו ולראות סרט. לאחרונה נתרבה גם מספר הקברטים ומועדוני הלילה. המועצה הלאומית למניעת תאונות. גם מכונית זו תיסע בחורף, אם תבדוק אותה במועד. אכן רכבך לקראת החורף. בדוק מערכת בלמים, הגה, מיגים, אורות. רק במכונית תקינה תמנע בחורף תאונה. התיאטרון הוורוד מציג את המחזמר הישראלי הראשון, 5-5. על בר במרכז העיר, בין הכיכר ובין הקולנוע.
בטקס הפתיחה החגיגי השתתפו אורחים נכבדים מכל העולם, ו-2,100 מוזמנים, ביניהם מנהלי מוזיאונים, אומנים ובני משפחות התורמים והנדבנים למוזיאון. נשיא המדינה כיבד את הטקס בנוכחותו, ומר דוד בן גוריון תפס את מקומו ליד מר טדי קולק, מנהל המוזיאון. אלפי בני נוער נתקהלו לפתח ארמון בקינגהאם בלונדון, כאשר הגיעו לשם 4 חברי להקת חיפושיות הקצב, כדי לקבל מידי המלכה את אות הכבוד של מסדר האימפריה. בהתלהבותם שגבלה באקסטזה, בלטו חברי מועדוני החובבים על שם רינגו ושותפיו. בגמר הטקס הרשמי הציגו אבירי מסדר האימפריה החדשים בגאווה את אותות הכבוד שלהם. חתן פרס נובל לספרות הסופר שי עגנון המריא מנמל התעופה לוד לסטוקהולם כדי להשתתף בטקס חלוקת הפרס. בנמל התעופה באו ללוות את שי עגנון, שר החינוך והתרבות מר זלמן ארן, שלישו של נשיא המדינה, המנהלים הכלליים של משרדי ראש הממשלה והחוץ, פרופסורים, סופרים ואנשי תרבות. אנו מביאים כאן בשמחה את הקטע הראשון בצבע של יומן כרמל הרצליה. שארם אל-שייח, אין זה עוד המקום השומם מלפני מלחמת ששת הימים. זהו אתר תיירות בינלאומי. שבמעמקי הים בשארם אל-שייח. התמונה והצבע ידברו בעד עצמם. השחקנית חנה מרון הוכתרה בתואר אם השנה על ידי רעיית הנשיא הגברת רחל שזר. במעמד הנשיא ורעייתו ובנוכחות עסקניות ופעילות ארגוני נשים נערך טקס ההכתרה. ערכנו ביקור חטוף בביתה. חנה מרון, שנפצעה קשה בהתקפת טרוריסטים ערביים על מטוס נוסעים במינכן, חוזרת לחיים תקינים. היא עובדת בביתה, עוסקת בעבודות הבית ואף עורכת חזרות. חנה מרון, אם השנה. היום לפני 35 שנים. בתל אביב הקטנה נחוג חג השבועות. הילדים הביאו ביקוריהם בטקס שהתקיים במקום בו מצויה היום, התחנה המרכזית בעיר. זה אירע לפני 35 שנים. להיות נהגים וטייסים. ליד גן הילדים נמצא בית הספר, וגם לו סיפור משלו. חודשים חיכו ילדי בית הספר למורה. לבסוף הוא אמר כמו כל מורה אחר, ילדים, פיתחו את הספרים.